אני שמח מאוד שוב לפגוש את כבוד מורנו הגאון, רבי שלום ארוש ליטא, עם הציבור שלו, הקהל הקדוש, מורנו הרב שלום ארוש שזוכה להפיץ תורה ברבים, בכל קצווי תבל כפשוטו. אנחנו נמצאים הלילה בהילולה של רבנו נחמן, זכר צדיק קדוש לברכה, שזה גם יחד עם זה האושפיזין של משה רבנו ראי המאמנה. עיקר משנתו של רבי נחמן זה הקשר הנפשי הפשוט שצריך להיות לכל אדם עם הבורא עולם. הקשר הנפשי הפשוט שצריך להיות לכל אדם עם הבורא עולם בכל עת ובכל זמן. ובאמת זה שייך לעניין הניצוץ שכתוב בספרים, שיש בכל יהודי ללא יוצא מן הכלל ניצוץ של משה רבנו עליו השלום. כתוב בהרבה מקומות, המקום הזה כתוב יותר בפירוש, זה בביאור הגר"א, שמחר זה היורצייט שלו, בספר הצניעות הפרק ה' דף ל"ד טור א', בחינה של משה רבנו עליו השלום, זה הבחינה של ודיבר השם פנים אל פנים אל משה, כאשר ידבר איש אל רעהו. וכתוב בסיום התורה, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידוע השם פנים אל פנים. כמובן, הדרגה של משה רבנו, זה הרבה למעלה מכל הנביאים, והיום אפילו נבואה רגילה אין לנו בכלל. אבל עם כל זה, בכל יהודי יש ניצוץ של משה רבנו, שמכוח הניצוץ הזה, זה נותן לו את האפשרות לקשר האישי הפשוט עם השם יתברך. והקשר הזה, זה לא סתם קשר בעלמה. כל יהודי יכול לפעול על ידי זה ישועות לעצמו ולכל העולם כולו, כמו שכתוב בפרשת ואת חנן. כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו. כתוב על זה במדרש רבה, אמר רב ענן, לעולם אין שערי תפילה ננעלים, שנאמר בכל קוראינו. זאת אומרת, כל תפילה של היהודי אל השם יתברך, מתקבלת ופועלת. גם אם אדם לא רואה את זה, לא מרגיש את זה, אז לא תמיד אין אף פקוחות לראות ולהרגיש, אבל אין תפילה של יהודי שלא מתקבלת ופועלת גדולות ומצורות. ולכן האדם צריך להרגיל תמיד את עצמו, כוון להוכיח את עצמי יותר עם כל מישהו אחר, תמיד תמיד להתחנן להשם יתברך על כל המצוקות שלו. דבר ראשון על המצוקות בעבודת השם, שכל אדם תמיד רוצה להשיג יותר ממה שיש לו וכך צריך להיות. ודבר שני גם אפילו על ענייני העולם הזה. חז"ל תקנו לנו ב-18 הרבה ברכות, הרבה מהצרכים הגשמיים. היה פעם אדם גדול שבא אל החזון איש, והתחיל לפרש את זה בצורה רוחנית, אמר לו החזון איש לא. חז"ל רצו כפשוטו שגם על הצרכים הגשמים של האדם, האדם יבקש להשם יתברך. אומר, אם יש אדם בעל דרגה שבכלל לא אכפת לו באמת מהצרכים הגשמים, יחידי סגולה, אולי אצלהם לא כך, אבל כל בן אדם רגיל, ודאי שנחוץ לו הצרכים הגשמים, והוא מרגיש את הצורך של זה, מרגיש את החוסר בזה, אז אם הוא לא פונה אל זה להשם יתברך, זה, יש פה איזה חיסרון, או באמונה, או בהרגשת הקשר עם השם יתברך. אז זה מה שמלמד בעיקר רבי נחמן בספריו, את הקשר הפשוט להרגיש תמיד להשם יתברך, לבקש לו על כל מה שאדם צריך, ולבקש מעומק הלב, כמה שהתפילה יותר מעומק הלב, התפילה מתקבלת במקום יותר גבוה, ופועלת יותר חזק. הדבר הזה מבואר בגמרא במסכת עבודה זרה, דף י"ז עמוד א', שכתוב שם על רב לזר מדורדיה, שבחה את הבכי מהעומק הכי גדול של הלב, שהניח ראשו בין ברכה וגעה בבכייה, עד שיצא נשמתו, יצא בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא, בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בכמה שנים. בכלל כוונת הגמרא, שרבי עצמו למד ממנו, ועשה גם כן בחייה עמוקה מאוד, וכשרבי אמר, יש קונה עולמו בשעה אחת,
בישכון העולמה בכמה שנים, הוא כיוון גם על הבחייה של עצמו של רבי, שבבחייה העמוקה שהוא עשה, שלמד מרב לזר בן דודיה, הוא זכה בשעה אחת למה שבלי זה היה לוקח כמה שנים. כמה שתפילה יותר מעומק הלב, אז היא פועלת פי כמה וכמה יותר חזק, וזה בידי כל אדם ואדם. אז בלילה הזה, שאנחנו גם בהילולה של רבי נחמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, וגם בושפיזה דמשה, רבנו ראיה מאמנה, זה שתי סיבות להתחזק חזק בדבר הזה, לעכשיו ולתמיד, להתפלל תמיד להשם בך על כל מה שצריך, לפרט ולכלל, ולהתפלל כמה שיותר מעומק הלב,